שלום כולם, כאן טוטוריאל דוד, והיום אני אראה לכם איך להוריד את Need for Speed 2 Shift Unleashed. אוקיי, בשביל ההורדה אנחנו נצטרך שתי תוכנות, uTorrent ו-Demon Tools. טוב, בואו נוריד את uTorrent. אוקיי, אז אתם מחפשים בגוגל. טוב, אתם לא חייבים, אני אשים את כל הלינקים בדסקריפשן של הסרטון. אתם נכנסים ללינק הראשון, עושים Download Now בחינם, מחכים פה עד שזה יגמור להוריד, ואז אתם פשוט מתקינים ועושים את הכל. עכשיו אתם תצטרכו גם את Demon Tools Lite. הנה, אתם נכנסים לזה, עושים Download Free, אותו דבר, מתקינים, מחכים שזה יגמור ומתקינים. אוקיי, טוב, אחרי שהתקנתם את שתי התוכנות האלה, אתם צריכים להוריד את המשחק. אני אשים את הלינק בדסקריפשן, רגע. שנייה. טוב, אז אתם נכנסים ללינק שפה, שאני אשים פה, הנה. אתם עושים Get This Torrent. אני כבר הורדתי, אז אני לא אעשה את זה. אתם עושים אשר, ומחכים עד שזה יגמור. הנה, אני אעשה ביטול. אז הנה, אתם מחכים שזה יגמור, זה 6.77 גיגבייט. אם יש לכם אינטרנט מהיר, זה ייקח מהר, ולפי האינטרנט. טוב, כשאתם גומרים, שזה עושה משתף, אתם נכנסים, לוחצים על זה דאבל קליק. אתם נכנסים לדימון טולס לייט שהורדנו. אתם גוררים את הדיסק הצהוב הזה לפה, הנה, ואז זה מופיע פה. אתם לוקחים את זה, גוררים את זה לכאן, או זה עושה לכם מציב תמונה. אתם מחכים רגע, אוקיי, והנה, ואז זה פותח לכם את ההתקנה. אתם עושים English, Next, ואז אתם עושים את ה-Next, Next, Next, עושים את כל ההתקנה. בגלל שאני כבר התקנתי, אז זה לא מופיע לי. טוב, אחרי שגמרתם להתקין, אתם יכולים לצאת מכל זה. אתם נכנסים למחשב שלי, נכנסים לסמל, לא נכנסים, תופסים לחצן ימני פה על הסמל, עושים סייר, עושים קרק, נכנסים לקרק, מעתיקים את שתי אלה, העתק, נכנסים למקום שבו התקנתם את המשחק, program files, אצלי זה program files, EA, Electronic Arts, Shift 2 Unleashed. פה אתם פשוט לוחצים הדבק, עושים כן לכל, מחכים עד שזה יעתיק, אתם שולחים את זה שלח אל, רגע, שלח אל שולחן עבודה, צור קיצור דרך. הנה זה פה, והנה המשחק שלכם. אתם נכנסים וזה הכל יעבוד, אם עשיתם את זה לפי איך שצריך. טוב, תודה על הצפייה. נתראה במדריך הבא. ביי.